נולדתי בסוריה, בחלב. בשנת? בשנת 28. באפריל, בחודש שלישי, בפורים, בדיוק יום הראשון של פורים. כי פורים אצלנו היו עושים יומיים. אז עכשיו בפורים את תהיי ב-97? 96. את הולכת להיות 96? כן. בפורים, וואו. אז זהו. אז מי יש לנו בתמונה כאן? תחזיקי רגע את התמונה ותראי לנו את מי אנחנו רואים. זה אבא שלי. שאיך קוראים לו? אברהם לוי. אברהם לוי. כן. זאת אמא שלי. ששמה? אסתר לוי. אסתר לוי. כן. כן. וזה אחי הגדול, הבכור. ששמו? רחמים, אבל פה קוראים לו רמי. רחמים, רמי, כן. כן. ומי כולם פה? זו אחותי הגדולה. שקוראים לה? ממני. קראו לה פרחה, אבל זה שמחה. אוקיי. שני ילדים, בנות באותו שם. אז זה פרחה, זו אני, וזה אחי שנולד אחריי. שקוראים לו? יצחק לוי. יצחק לוי, ואליהו לוי. הקטן. הקטן. וזה רחמים לוי. אתה כתבת לוי? כן. וזה צולם מתי? בסוריה? זה בחלב? זה בחלב. לא. זה כולנו נולדנו בחלב. וצילמו את התמונה הזאת שמה? כן. יופי. את זה אנחנו ניקח רגע. אבא שלי, אבל ילידת טורקיה. זהו, אז אני עכשיו... אז בואי נתחיל את הסיפור. אבא שלי נולד בטורקיה. איפה? בדיארבקל. זה אורפה, דיארבקל, זה טורקיה. כן. כן, זה טורקיסטן קוראים לזה. זה על גבול סוריה-טורקיה. כן. אחרי מלחמת העולם הראשונה, הוא בא לסוריה, לחלב, הכיר את אמא והתחתן. בן כמה הוא היה? הוא היה בן 17, 18. ובת כמה אמא הייתה? עם גיל אחד. אותו דבר? אותו דבר, אותו גיל. הוא בא מטורקיה, ממשפחה? כן, בא לחלב, אמא ילידת חלב. משפחה... משפחה קודמת. אז המנהגים, החיים, הוא בא מתוך בית ששמר עליו? הוא בא מטורקיה, הם באו ברגל אחרי מלחמת העולם הראשונה. מלחמת העולם הראשונה, היא קראה, נדמה לי, אם אני לא טועה, 14 עד 18. נכון, נכון. כן, היה אבא מספר. כן? כן. והם ברחו, הוא היה בן יחיד, כי היו לו שתי אחיות. במלחמת העולם הראשונה, הם בבית הכנסת שמו אותם, ברחו במלחמה, וישבו בבית כנסת שמה. בטורקיה. בטורקיה. היה לו שתי אחיות, אחד בת 5 ואחד בת 7. מתו, הקטנה הלך לחפש להם, להביא להם משהו לאכול. חזר, הקטנה מתה. ממה? קבר אותה. מרעב. איפה ההורים היו? כבר לא היה לו הורים. למה? הוא היה בן יחיד. לבד, בלי הורים? בלי הורים. ההורים, אבל הוא היה בן 17, בן כמה הוא היה? 16? כן, שאימא שלו נפטרה, הוא היה בן 3. וואו. אבא שלו התחתן והביא שתי בנות. הבנות החיות שלו. שם אותם, אמרתי לך, הוא היה כבר בן 17, פרצה מלחמה ב-14, והיו, זה נמשך 4 שנים,
אז הם הסתתרו וברחו. הסתתרו בבית הכנסת. ואיפה הסבא היה? איפה האבא של האבא? נפטר? אבא שלו אחר כך הביא 2 בנות והוא נפטר. והאישה של האבא? עזבה את הילדים אצלו והלכה. אז הוא נשאר אחראי על 2 האחיות. האחיות. אחד נפטרה. קבר אותה. ונשארה הגדולה, היותר גדולה. עזב אותה וגם כן עוד הפעם, והלך לחפש לה משהו להביא לה לאכול. שגם היא לא תמות. חזר לא מצא אותה. לא מצא אותה עד אפילו שבארץ היו באים לעולים חדשים מטורקיה, אם מישהו יודע משהו ממנה, חיה, מתה, חטפו אותה, מה קרה לה הוא לא יודע. וככה זה נשאר? וככה זה נשאר עד שהוא מת. כל המשפחה שלו? היה אומר, התחתן, בא לסוריה, באו ברגל. ברחו ובאו ברגל כבר אחרי המלחמה. שם הכיר את אמא. אז הוא מגיע לבד לחלב? לחלב, מכיר את אמא. איך הוא הכיר אותה? הכיר אותה בבית הכנסת. שם יש בית הכנסת הכי עתיק בעולם, שבנה אותו דוד המלך, היו מספרים. וואו. כן. מי שרוצה לראות את בית הכנסת הזה, הולך פה בית התפוצות. ישנו שמה. היום הם שרפו את זה, אין בית כנסת. פגש אותה שמה, ראה... כן, שמה, הכיר אותה. יש שמה, קוראים לזה חסידים. חדרים שהיו באים עולים חדשים, פליטים, ויושנים שם. ושם הכיר את אמא בית הכנסת. זה חצר של בית כנסת. אבל לאמא הייתה משפחה. לאמא היה משפחה. ואז הוא בא לאבא וביקש, או איך זה? לא היה לה כבר אבא, הייתה לה אמא. הכיר את אמא שלה והוא ביקש אותה מאמא שלה. אז היא אמרה לו, איך אנחנו נתחתן? אתה אין לך בית, לי אין כלום. וככה זה. אבל הוא התעקש והוא אהב אותה והוא רצה אותה. ואמא שלה הכריחה אותה להתחתן. רצתה שהיא תתחתן איתה? כן. התחתנה איתו, ולאט לאט הסתדר שם, בחלב. אז הם חיו בחלב, בחלב הקימו את הבית שלכם. כן, וכולנו, שאתה רואה בתמונה, אנחנו נולדנו שם. גרתם בתוך קהילה יהודית או... לא, בחרת אל יהוד. כן, רחוב כזה. קהילה יהודית. אז מה את זוכרת מהקהילה הזאת? תראה, אני הייתי, שאבא רצה כבר לעלות. אבא, לאט לאט הוא בנה עסק של תבלינים, עם התחנה שטוחן תבלינים, ומספק גם כן לכפרים. אז הוא היה מסתובב? כן, והסתדר. אבל הוא היה מסתובב, הוא היה נוסע? הוא היה מסתובב, והיה מסתדר, ומוכר, וככה, והיה הסתדר. ובקהילה הזאת בחלב, הבית, המנהגים, שבת וכל החגים. שם החזקנו במסורת היהודית יותר ממה שפה. אז מה את זוכרת מיום שישי בחלב? אני זוכרת, אבא היה עושה קידוש, ואבא היה, איך אומרים, עורך שולחן. הוא היה אוהב גם כן שאמא תכין לו כל הדברים הטובים, כמובן, והיה אוהב לשתות כוסית ערק. אבל היה הולך לבית כנסת שם? בחגים. לא בשישי שבת? לא בשישי שבת. אז היה עושה מין קידוש בערב? כן, היה עושה כל המנהגים של החגים, היה עושה כל מנהגים של השבת. למחרת היו יוצאים מבית הכנסת, היה הולך בשבת לבית הכנסת, אבל היו יוצאים, וכל פעם אצל חבר אחר עושים שולחן.
מה זה אומר עושים שולחן? אוכלים ארוחה טובה, וכל פעם אצל חבר אחר. אבא או כל המשפחה? אבא. ואיפה אתם? אנחנו היינו באים אחרי זה, לאבא. ורואים את הכל. מה רואים? את כל הבקבוקים? את כל רואים את הכל, איך אומרים. היו לו חברים. היה לו חברה. ואמא? אמא כבר הייתה עקרת בית. אמא לא עבדה. כן. כן. אבל היו לה ילדים כבר, ילדים קטנים. ואתם כילדים קטנים שגדלים בבית עם משפחה מסורתית משפחה מסורתית. איך היחסים עם השכנים הערבים שלא בחארת אל-יהוד? מה אני אגיד לך? להגיד לך שזה היה טוב? לא. היו הולכים הילדים לבית הספר, לתלמוד תורה, כן, היו לובשים ברט, היו עם מקל, הילדים הערבים, מורידים לו אותה יהודי ביתי זו עודה. וככה זה היה. ואת הלכת לבית ספר גם שמה? מה? הלכת לבית הספר? אני הלכתי מעט מאוד. מעט מאוד. למה? אני הלכתי לאליאנס. כן. לא היו לי חברות. למה? לא יודעת. לא היה לי חברות במיוחד. כן. אני אהבתי לעזור לאמא בבית. הייתי אם בית. עזרת לאמא עם כל האחים ועם כל הילדים? נכון. אז לא למדתי. ובאיזה שנה עליתם? עלינו ארצה במלחמת העולם השנייה, באמצע מלחמת העולם השנייה, ב-42. זאת אומרת, ב-42 את בת 14 בערך. הייתי בת 15. 15. אז 15 שנה את כן זוכרת מחלב. כן. אז נגיד את זוכרת... אם הייתי הולכת לחלב, אני יכולתי לטייל בה הרבה. זוכרת. כן. תגידי, ראש השנה בחלב, את זוכרת? אני זוכרת, ראש השנה בחלב, לא יוצאים מבית הכנסת, איך שאומרים. כי מה? כי היו הרבה בבית הכנסת. אבל את זוכרת? הולך לבית הכנסת להתפלל יחד עם החברים שלו, ובא הביתה, אוכלים וחוזר. אז נגיד, יש ארוחה מיוחדת בראש השנה? גם. כן. יש מנהגים? בכלל היה מנהג של שבת וחגים, כל חג לפי המנהגים שלו. אז מה למשל את זוכרת? במיוחד, משהו מיוחד, באמת שלא. חמין מיוחד. חמין, כן, חמין זה כל השנים. איפה עשו אותו? אכלנו אותו בבית. הכנתם בבית? הכנו בבית, בטח. לא במאפייה החיצונית, אצלכם? לא במאפייה, אמא היה לה, היו מבשלים על גחלים. היה לנו גחלים, היו עושים מפח, חותכים אותו של השמן, דוגמה, כן? כן. ועושים מחימר של גבס, כמו גבס. כן. עושים לו רגליים, ממלאים אותו עם אפר דק, ואחר כך שמים גדולים, ואחר כך מדליקים אותם ושמים אפר מלמעלה. ושמים את זה, איך קוראים את החמין כל הלילה. מיום שישי עד יום שבת. ואז יש אחרי הבית כנסת? אחרי בית הכנסת, אוכלים כולם, כן. אחרי שאבא חוזר מהחברים שלו. נכון. אבל היו החברים שלו כל שבוע אצל חבר אחר. ואמא זה לא הפריע לה? לא. זה מבסוטה, הוא מבסוט? כן. מה עוד את זוכרת מבחינת בית הכנסת בראש השנה, תקיעת שופר? היה תקיעת שופר, היה גם אמא הייתה באה, היה רוע, קראו לזה איפה שנשים יושבים,
למעלה, ולמטה זה הייתה בית הכנסת. היה איזה רב שאת זוכרת? יש הרבה רבנים, היו רבנים, כן, כן. ואת זוכרת אותם? איזה מנהגים מיוחדים, רבנים שהובילו את הקהילה? נגיד בשר. מפולפל. נגיד בשר. היינו מקשירים, היה לנו לכיפור, היה בא, איך קוראים, שוחט, מבית לבית, מחוש היה, אתה יודע? מה זה חוש? זה כמו כאן, חדרים חדרים, לכל אחד היה, אין לו רכוש משלו. מעט מאוד, זה היה, השירים גרו בג'מיליה, רחוק מהחארת אל-יהוד. אתה מבין? אז מה זה אומר? היה בא לחארת אל-יהוד, מחוש לחוש, זה כמו שאני אומרת לך, רק בלי התקרה. כמו חושה. לא חושה, חוש. חופשייה גדולה, כמו כאן. אוקיי. רק בלי התקרה. אוקיי. וחדרים חדרים, והיו כל משפחה מזכירה חדר. היינו 7 דיירים באותו חוש. כמה? 17? לא, 7 דיירים בחוש, 7 חדרים. כן? ואז היה בא שוחט לחוש ביום כיפור עם התרנגול? אז הוא היה בבית הכנסת, אמא הייתה מכינה לו את השולחן, והיה הכל. לא, אבל היינו עם השוחט ביום כיפור, היה בא עם... יום כיפור הוא היה הולך מחוש לחוש, מבית לזה. עם תרנגול היינו קונים את התרנגולות צבעוניות, שגודלים, איך אומרים, בחצר. וכל אחד לבן תרנגול, ולבת תרנגולת, לאמא תרנגולת, לאבא תרנגול, כולם. וכמה אנחנו ילדים, ככה עופות. מנקים אותם, שוחט לנו אותם. אבל הוא לא עושה... הוא עושה על הראש כפרה. תסביר את זה, כי מי שרואה את זה לא מכיר. מה הוא עושה? מה הוא בא ומה? הוא בא, איך קוראים? לא יכולה לזכור את ה... זאת כפרתי. נכון. זה כפרתך, זה כל הזה, מעביר את זה מעל הראש ושוחט. ואיך זה היה בתור ילדה לראות את זה? זה משהו שהיה מוזר? לא, זה מנהג. אחר כך נכנס לשכינה השנייה, אחר כך שכינה השלישית, הרביעית, החמישית. כולם עשו. לכולם אותו דבר. ומה עשו עם התרנגולות? חלק היינו נותנים למי שלא יכול לקנות, והשאר, אמא הייתה לוקחת והיא עושה לנו אוכל עם זה, וחמין, פריג'ידר לא היה, וגם לא מקרר. היה טבע מקש שהיו הורגים אותו. שמים את האוכל ומכסים את זה עם זה, בחצר, בלחוש, ברע. זה שלנו, זה שלה, זה של השכינה השנייה. והמטבח היה משותף לכולם. לכל החושים? לכל החוש הזה. כל אחד היה לו פינה משלו, ארון משלו. זאת אומרת, השכנים, המשפחות שלהם? כן, גם אותו דבר. כולם חיו ביחד? כולם חיינו ביחד. ידעו הכל אחד על השני? לא רבנו. להפך, היינו בחורף, עושים אטריות ומעקרונה ורשתה. לא היו לקנות במכולת. ואמא הייתה עושה את המעקרונה עם הברזלית של המצרגה של המטריה. עושים את הבצק, ועם זה היא הייתה עושה את זה. ואת המעקרונה, את הרשתה, הייתה, איך קוראים, עושים פתיתים, אם זה ארוך, קוראים לו אורז בן גוריון. כן, אורז, אז היינו עושים אורז, פתיתים של אורז. היינו עושים פתיתים עגולים, היינו עושים את הקוסקוס עם קצת בורגול ועם לייג'ן קראו לזה.
מה זה לג'אן? לג'אן זה שעושים את הבצק בזה. אז בזה אמא הייתה עושה את הקוסקוס, מגלגלת את הקוסקוס. והיא לימדה אותך. אני למדתי מאמא. ועשית אחר כך? כן. אז אנחנו נגיע לזה. אוקיי. בקיצור, אבא הייתה לו את העסק, ופרח, והסתדר מאוד יפה, כי התבלינים וסירס וחנה וכל הדברים האלה, היה משווק לכפרים. אז היה עסק טוב. והאחים שלך הלכו לתלמוד תורה? האחים שלי, כן, היו בתלמוד תורה. למה שלח אותם לתלמוד תורה? הוא הרי לא הלך להתפלל כל יום. הוא לא הלך באמצע שבוע, כי הוא עבד, אבל בשבתות הוא היה הולך עם כל החברים שלו, כן? היה חשוב לו שהם ידעו? נכון, נכון. והיה בכל חג, עם ט"ו בשבט היה עושה לנו מגש עם כל הדברים. אמא הייתה עושה לנו, תופרת לנו שקיות מבד, איך קוראים לו? בד לבן, כמו של סדינים. עם גומי לזה, ואבא היה מחלק לנו מהמגש שהוא יכין. תמרים ואגוזים ותפוזים, וכל היה... חנוכה עשו? חנוכה היה מדליק נרות חנוכה. כל חג היה לו את המנהג שלו. אבל המנהג כמו... וכל היהודים ביחד. וכל השכנים ביחד. בחנוכה? בחנוכה, אבא היה בחורף, ידע לספר סיפורים. היה יושב, היו עושים מנגל, אש, שמים אותו באמצע, כן, ואבא יושב ומספר לנו סיפורים. לכל השכנים, וכל ערב זה אצל שכן אחר. אבל אבא מספר את הסיפורים. אבל אבא מספר סיפורים ומפסיק אותם לפעמים באמצע, כדי למחרת יספר. כן, כן. אני שמעתי פה מספר סיפורים, איך קוראים לו? גם עיראקי. יוסי אלפי. כן. אם הוא היה שומע את הסיפורים מאבא, הוא היה מתבייש לספר אותם, תאמין לי. היה לו כישרון? כן. מה את זוכרת? יש איזה סיפור ויש לו גם בטורקית, מספר סיפורים ועם שירים. גוליזר, אלף לילה ולילה, כל מיני סיפורים. את גדלה ומגיע גיל 15. לא, אבא, הייתי בת 3, אבא עזב מכר את העסק לעובדים אצלו, והחליט, אחיות שלה עזבו את חלב ובאו לכאן, ברחו. היה לנו ערבי מוסלם, שהיה עושה את העסקים שלו בבית הכנסת שלנו. אז הוא היה יושב ועושה, גומר איתם מחיר, ועל כל בן אדם כמה הוא לוקח, והיה מבריח אותם לכאן. גם האחיות של האמא? הם ברחו, באו לפנינו לכאן. אנחנו נשארנו בין אחרונים, כי אבא עבד בצורה כזו, עד שהוא מכר ועד שזה, אז החלטנו... אבל הוא מכר כשאת היית בת 3? כן. נשארתם עוד 12 שנה. איזה... רגע, נגיע לזה. הייתי בת 3, אבל אבא כבר ניסה לעלות ארצה אחרי האחיות שלה 7 פעמים, ו7 פעמים נתפס והחזירו אותו. ואז מה קורה כשאתה... החזירו אותו לחלב. ויש עונש, משהו? בטח. מה? אתה משלם קנס, ויש לפעמים אפילו בית סוהר. אז הוא ישב בבית סוהר? לא ישב בבית סוהר, הוא שילם את הקנס ולא ישב. 7 פעמים הוא ניסה. פעם השביעית, אני הייתי בת 3.
יותר קטנה שבתמונה. הגיע לצמח. הגענו לצמח, תפסו אותנו בצמח, לקחו את אבא לבית הסוהר, ואנחנו, היה כמו הברזל הזה, כן? מאחוריו זה אולם, שם אסרו אותו, ואנחנו, שמו לנו מחצלות בחוץ כאן, ככה, בחצר, באותו אולם, באותו מקום. ישנו שם על הרצפה. בקיצור, עד שכבר שפטו אותו, יחזירו אותו עם אזיקים, ואיך קוראים, ברגליים ובידיים, מתחנת משטרה לתחנת משטרה עד חלב ברגל. אני הייתי על הכתפיים שלו. מצמח? מצמח, כן. עד חלב. עד חלב, משטרת חלב. כמה ימים? זה לקח זמן. זה... איך קוראים? הם הלכו על סוסים, ואנחנו, אבא הלך ברגל, אחותי תופסת אותו בבגדים, ואני על הכתפיים שלו. ואני זוכרת את זה כמו כאילו עכשיו. וואו. ואמא? אמא, חילקו אותם לשתי קבוצות. אמא לקחה את הבנים, הייתה בקבוצה אחרת, ואנחנו היינו בקבוצה אחרת. הוא חשב שאמא כבר הגיעה לכאן, והיא חשבה שהוא הגיע לכאן. בסוף היא גם נתפסה. איך היא הגיעה בחזרה, אני לא יודעת. אני באתי, מצאתי אותה אצל סבתא שלי. וואו. אצל אמא שלה. ואבא היה... ואבא, הוא יחד איתה, היא הלוותה כסף מאמא שלה קצת, אנחנו עולים, היו יוצאים לנו לפעמים, איך אומרים, משמר הגבול. הוא תופס אותנו, ולפעמים אתה נותן לו... בקשיש. כן, ואיך אומרים, פעם האחרונה, החזירו אותו, אבא אמר טובה, אני לא עולה יותר. שיענו אותו בצורה כזו, אני בת 3 על הכתפיים, ואזיקים ברגליים, אזיקים בידיים, ילדה מחזיקה אותו בבגדים, וככה הגענו עד ברגל, עד משטרת חלב. מתחנת משטרה לתחנת משטרה היו מביאים אותנו, וככה חזרנו לחלב, ואבא לא רצה. בקיצור, זה כבר הייתי באמת גדולה. אני הייתי אם בית, בבית אצל אמא. אבל חזרת, היית בת 3. כשהייתי בת 3, אבל עברו כבר 12 שנה. יפה, אוקיי. אז הייתי כבר בת 15. כן. כן. אח שלי כבר גדל הגדול, והתחתן. מחלב. בחלב. ונולדה לו בת בחלב, אסתר. שם של אמא שלי. לא מפריע. יום אחד אח שלי נעלם עם, איך שאומרים, עם עוד כמה בחורים. רצינו ללכת למשטרה ולהודיע, או שנעלם. לא נתנו לנו, אמרו, נעלמו עוד 3 כמה בחורים, חברים שלהם, קבוצה קטנה, עם המורה דרך שלנו היה, קראו לו מוחמד שמסי. והלכו. והם הגיעו לארץ, אח שלי הגיע. אחרי 2 החליט לחזור. כי למה? אשתו נשארה עם הבת בחלב. אמא היה לו חנות של ניקוי יבש, מגהץ וניקוי יבש. אמא סגרה לו את החנות, סגרה לו את הבית, הביאה את אשתו אלינו, וככה זה היה. אמא, הוא היה פה וחזר,
אמא נתנה לו את המפתחות של הבית, נתנה לו את המפתח של החנות, יש לך, תמשיך הלאה, ואבא לא רוצה. אבא כבר התחיל לעבוד עבודה אחרת. אבא התחיל לעבוד, איך קוראים לזה? ללכת לכפרים איפה שהוא היה מוכר להם דברים אחרים. היה מוכר להם כחל לבחורות, היה מוכר להם צמידים מזרוחית, היה כל מיני דברים, בדים, מטפחות ראש, כל מיני דברים כאלה. כל הזמן שהיה לנו 12 שנה האלה, זה מה שהוא עבד. ואחרי, בסוף ה-12 שנה? אחרי 12 שנה חזר אחי מכאן שהוא ברח. חזר, ואמא נתנה לו את המפתחות וזה, היה חודש ימים, הוא אמר לה, אמא זה לא זה, אני נוסע, אבל אני לא משאיר את האחיות שלי בידיים של המוסלמים, ולא את הבת שלו, ולא את אשתו. אני לוקח אותם ואני נוסע. אמא התחילה לבכות, אבא אומר לה, אני לא נוסע. אמרה לו, אז אני עוזבת אותך פה ואני נוסעת. מה יש לי לעשות? החיות שלי נסעו, הלכו. הילדים שלי גם כן, הבנות שלי ילכו. מה אני עושה פה? אני נוסע. העיקר ראה ככה שהיא רצינית, יחליט, היה לו שותף, שמביאים את הדברים, מוכרים את הכחל ואת הדברים, עם סוס ועגלה, מכפר לכפר. אז מכר את זה לשותף שלו, והחליט לבוא איתנו. באנו. מאיפה? מחלב. באנו, נתפסנו בדרך. היינו קבוצה יותר מדי גדולה, גדולים וקטנים, נתפסנו בדרך. נתנו שוחד למשמר הגבול, אומר עכשיו יום, אל תלכו, רק בערב. בקיצור, בערב נתפסנו עוד הפעם. איפה נתפסנו? בכפר פיק. בא לנו שודדים. איפה? שודדים. אבל איפה זה היה? היה בדרך שאנחנו באים, אחרי משמר הגבול. עלו איזה הר. אנחנו צריכים לרדת משם, מהכפר הזה, ולהגיע לכאן. תפסו אתכם השודדים. תפסו אותנו השודדים, אבא שלי לקח את המקל, היה לו מקל שעולה איתו, ובא אחריהם, ואח שלי היה, למד, הוא שיחק גם בקולנוע, מתאגרף, הוא למד מתאגרף, אגרופים, ספורט כזה. נתן לו כמה אחדים, אז הוא אומר לו, אני אמרתי לך משהו, אני ביקשתי משהו. עזבו אותנו והלכו. אחד התגלגל ואחד שני עזב אותנו. בקיצור, הגענו עד כפר פיק. אתה יודע איפה זה כפר פיק? זה לא רחוק. בקיבוץ אפיק. לא רחוק מקיבוץ עין גב. ברמה. כן, אבל אנחנו נתפסנו ואסרו אותנו עוד הפעם. אסרו אותנו עוד הפעם. נשים לקחו אותם לבית המוכתר והילדים, והגברים לקחו אותם לבית סוהר. חודש ימים היינו בבית סוהר, ככה. מפקד התחנה של המשטרה שמה היה טורקי, ודיברו טורקית הוא ואבא שלי כל הזמן ביניהם, והתחברו. שבא יום המשפט, אחרי חודש ימים,
החליט, איך קוראים לזה? הם התחברו, אומר לו, ואנחנו הלכנו לבית המשפט שמה והתחלנו לבכות ולהתחנן לשופט. הוא ראה ככה, החליטו להביא משאיות ולהחזיר אותנו לחלב. מפקד התחנה, שהתחבר עם אבא, אומר לו, מה אני יכול לעשות בשבילך? אומר לו, אני לא יודע, אתה יודע. אז הוא אומר לו, אתה יודע מה? אם מביאים משאיות ולוקחים אותם, תגיד שאתה לא רוצה לחזור על חשבון המדינה הסורית. אתה שלחת על כתובת של המשטרה, אתה בעל אמצעים, יש לך כסף. אמר לו, בסדר. כתב מכתב ושלח שיביאו לו כסף לשם המשטרה. ושחררו את כולם, 2 משפחות ראו את המשחק, הרגישו במשחק. אנחנו ממשפחת אבו רחמו. ובאמת, אז תעמדו בצד. עמדנו בצד, לקחו את כולם עם המשאיות, אנחנו הלכנו לבית המוכתר בחזרה, נשארנו שם 3 ימים, אחרי 3 ימים, מפקד התחנה שלח לנו חמור עם מישהו מדריך, והביא אותנו עד קיבוץ עין גב. ואבא רצה לתת לו, היה לו סטרלין, רצה לתת לו קצת בכשיש, אומר לו, חס וחלילה, הוא יהרוג אותי אם אני אקח. והוא הביא אותנו לקיבוץ עין גב, שם היה עצי בננות, שמו אותנו כולם מתחת לעצי בננות, והוא אמר לשוער, הבאתי לך קבוצה. והכניסו אותנו אחד אחד לקיבוץ. זה היה ב-42? זה היה לא ב-42. כן. זה היה ב-42. זה באמצע מלחמת העולם השנייה. שהיו רואים אותנו בכפר שמה, היינו הולכים דווקא לבקש אפילו נדבות לחם. בקיצור, הגענו לקיבוץ עין גב, לקחו לנו את התעודות זהות, לקחו לנו את הבגדים, אבא היה לו שרוואל, היו הולכים. שרוואל ואמבז ודברים כאלה. זהו, הם לקחו לנו את הבגדים, נתנו לו ברט, ונתנו לו, איך קוראים, מכנסיים חקי, והוא צחק מעצמו. ואמא, איך אומרים, אין מטפחת על הראש, אין כלום, וככה הגענו לקיבוץ. היינו בקיבוץ 3 ימים, הביאו אותנו לחיפה, לסוכנות. גם כן חילקו אותנו. חלק באו בסירה, דרך הים, וחלק אנחנו באנו... מה זה דרך הים? דרך... בטח, יש ים בטבריה. בכנרת? בכנרת. אוקיי. אז הביאו את חלק בסירות, וחלק אנחנו באנו... אני באתי עם אוטובוס. קבוצה עם האוטובוס אומר, אתם עולים ולא פותחים פה, אני משלם. והוא שילם לכרטיסים, והביאו אותנו לחיפה. ושם? באנו ונפגשנו כולם, אז באנו, הביאו אותנו ברחוב החלוץ בסוכנות. זה היה קומה שנייה, היה לנו, איך קוראים, שקראו לו יצחק שלוח, היה גר ברחוב השומר. והוא בא, בדיוק היה הפסקת צהריים. הוא הלך לאכול צהריים, חזר בחזרה, חיכינו עד שעה 4 שהוא חזר, והביא אותנו, אומר לאמא, יש לך משפחה פה? אז היא אומרת לו, כן, יש לי משפחה פה. יש לי אחיות, 2 אחיות ואח כאן. ואיך קוראים להם, ואת יודעת את הכתובת,
אמא הייתה מתכתבת עם דודה בתיה, עם אחותה יותר קטנה ממנה. הם גרים ברחוב עקרון. בחיפה? בחיפה, ברחוב עקרון. נתנו לנו את הכתובת, הביאו אותנו לדודה בתיה. דודה בתיה יש לה 2 חדרים וחדר בתוך חדר. בחדר אחד שיש לה נפרד, בת שלה התחתנה ונתנה לה את החדר. באנו, לא מצאנו את דודה בתיה. מצאנו אותה, איפה דודה בתיה? רחל, הבת שלה ילדה. היא בבית חולים. שמחה, אנחנו צריכים טיפה להתכווץ לכיוון הסיפור. בקיצור, הביאו אותנו יצחק שלוח הביא אותנו מי שמה? באתם? באנו, אחרי הצהריים, דודה באה, הביאה אותנו וקיבלה אותנו מאוד יפה. 3 חודשים אין לנו לא בית, לא הולך כסף, לא כלום. ילדים בני אותו גיל, לה יש 8 ילדים ובת נשואה עם ילד, ואמא אותו דבר, אח שלי היה לו את הבת 10. היה לה בן נשוי ואמא זה. הם 13 איש ואנחנו 13 איש. ככה ישנו על הרצפה. 3 חודשים. איך שאומרים, 3 חודשים. ואחרי זה? אמא שלי הייתה הולכת ביום, היינו עובדים, אבל גם אני עבדתי בקופת חולים. הייתה קופת חולים לאומי. איפה זה היה? ברחוב החלוץ. מה עשית? אבל הייתה לי מחלקה אורתופדית שהייתי מנקה אותה. אחרי 3 חודשים לאן הלכתם? אמא הייתה הולכת ומחפשת, לא אכפת לה למצוא תחת איזה עבד, תחת איזה הר. רק איך אומרים? לצאת מהלחץ הזה. היו הילדים רבים אחד עם השני, בני אותו גיל, אז מה עושים? אני הייתי לוקחת אותם, יורדת למטה, היא גרה למעלה, יורדת למטה ומחכה לאמא או שלדודה. ורואה אותי, אני בוכה יחד עם הילדים. היא אומרת לי, למה את בוכה, ממי? אל תבכי, אל תבכי, אל תספרי לאמא שלך. בואי למעלה, בואי למעלה. והייתה נותנת לנו לאכול, הייתה עושה מה שהיא יודעת לעשות. ואבא איפה? ואבא אותו דבר. היה הולך להסתדרות, מחפש יום עבודה, היו נותנים לו יום בשבוע. אם נתנו לו כבר אחר כך יומיים, זה היה טוב. אחרי 3 חודשים, מה מצאתם? זהו, אמא הייתה מסתובבת, כמו שאמרתי לך, לחפש פינה שהיא יכולה. היא באה ברחוב אפגני, קראו לו. הרחוב אפגני, היא ראתה, יש 2 מכולות. ראתה בית הרוס לגמרי. אז היא אומרת לו, לבעל המכולת, תגיד לי, של מי הבית הזה? אז הוא אומר לה, זה שייך למישהו, הוא פה גר לא רחוק, יש לו בית מאוד יפה. אז נתן לה את הכתובת. הלכה אליו, אמרה לו, תשמע, אני מוכנה לתת לך לתקן את הבית, ואני אשלם לך שכר דירה, ואיך שאומרים, ותן לי לגור בזה. הסכים. הסכים. באו בני דודים שלי, יש לה, ילדים של אח שלה היו נגרים, והיה להם נגריה. באו, עשו לנו מדפים, עשו לנו דלתות, עשו לנו משהו, תקנו את החלונות, עשו לנו וגרנו שם, ברחוב אפגני 5 שנים עד קום המדינה. מה את זוכרת מקום המדינה? אני עבדתי כבר, הייתי גדולה, הייתי בת 15. לא, כבר הייתי... יותר כבר. היית בת 20? לא. 19? הייתי יותר גדולה. עבדתי משק בית, עבדתי כל עבודה. ניקיתי בית כנסת,
ניקיתי בקופת חולים, עשיתי כמה עבודות ביחד. רק להביא קצת כסף הביתה. קמה המדינה, הייתה מלחמה. הייתה המדינה, קמה המדינה, ואבא לא רצה שאני אלך לצבא, ואני מוכן ללכת במקום מה שיתנו לי לקלף להם תפוחי אדמה מוכן. וככה, איך אומרים, גרנו, זה כבר היה 5 שנים, עברו 5 שנים. כן, הייתי בת 20. כן. מה קורה עכשיו, אחרי שקמה המדינה? אחרי לא הולכת לצבא? לא הולכת לצבא, עבדתי, אמרתי לך כמה עבודות, הייתי עובדת ועוזרת לאמא. מתי פגשת את מר בלומנפלד? איך? את בעלך מתי פגשת? אחרי זה, אמא חיפשה להזכיר חדר אחד מה3 חדרים. חדר אחד אח שלי גר בזה, חדר אחד אנחנו עם כל הילדים, עם אמא. בחדר אחד רצתה רק להזכיר אותו, כדי שיהיה לה כמה גרושים, לחסות חלק מהשכר דירה שהיא משלמת. נגמרה המלחמה, שחררו מלחמת העולם השנייה, צבי בעלי היה ניצול שואה, בא לחיפה, חיפש גם דירה, משהו, פינה אחת לגור. היה לו חבר שעבד במחלבה, והיו, התיידדו. והוא אומר לו, רגע, אני יודע, יש חדר אחד באיזה מקום. הוא עם עוד 2 בחורים באו, הזכירו את החדר אצל אמא. וככה הכרתי את בעלי גם. ואז הוא הציע לך או רק הצעת לו? הכרנו. היה החדר, זה היה, אמרתי לך, חוש. גם אותו דבר כמו בסוריה, חוש, 3 חדרים. איך קוראים? והמים, היה מים, שירותים שפס, שהיו עושים את כל מה שצריך. והיה לנו מים, היה לנו שכנה ערבייה שהייתה קונה מאצלנו מים. התעדדנו מאוד מאוד. אז בעלי היה מסתכל, יושב על המיטה שלו ומסתכל מהחלון. אני רוצה לרחוץ פנים, רוצה לרחוץ שיניים, לא יכולה. באתי לאמא שלי ואני אומרת לה, אמא, מה זה הבחור הזה רוצה ממני? אני לא יכולה, הוא עומד על החלון ומסתכל מה אני עושה. אז היא התחילה לשחוק. הוא הלך ביקש אותי מאבא שלי. אבא שלי לא רצה. היה אפליה, אשכנזי וספרדי. אבא לא רצה. ככה זה נמשך באמת עד 6 שנים, 5 שנים. וואו. כן. 5 שנים הוא חיכה לך? 5 שנים הוא חיכה לי. בינתיים התארסתי פעמיים ועזבתי. וזה אהבה ממבט ראשון. אז זהו. אז מתי התחתנתם? התחתנו בשנות ה-50. 5 שנים חיכה לי. כמה ילדים נולדו לכם? מה? כמה ילדים נולדו לכם? יונה ואבי. אבי זה הקטן, הכי קטן, ואריה. אריה היום בן 69. יונה בת 72, עוד מעט. וזו אני. וחייתם בחיפה? כן, ועל הוא, איך קוראים, נפטר. נפטר, איך אומרים, בשנת 99. נשאיר אותך. ואני לא התחתנתי יותר. מתגעגעת אליו? לא פעם. אני תמיד אומרת, מה שהיה לי, היה לי הזדמנויות הרבה אחרי זה, אבל אני לא רציתי, מה שהיה לי לא יהיה לי. היה מביא לי את הקפה למיטה.
הייתה אימא שלי מקנה. אפילו את הקפה מביא לה למיטה. אני אומרת לה, אימא, הנה הוא הביא גם לך. אנחנו צריכים תכף לסיים, אבל מה מחלב לקחת איתך ולימדת את הילדים שלך? אני, הילדים שלי, רציתי שרק שילמדו. אבל מה הבאת משם? מה מהמנהגים, מהארוחות, מהאוכל, לימדת אותם את הקוף? אני אגיד לך את האמת, אני מאוד אהבתי לבשל. והוא אהב את האוכל שלו. אמרתי לו, בסדר. אמרתי, אבל מה, אני בעונש? בישלתי לעצמי ובישלתי בשבילו. ולימדת? והוא, עם הזמן, תטעם, לא רוצה לטעום. תטעם, לא רוצה. לא צריך. לבד היה הולך לבד. לא רע. בתוך חצי שנה הוא לא רצה לנגוע באוכל שלו. אני בישלתי בבית מזרחי. אחר כך. את יודעת מה הכי עצוב? שאנחנו צריכים לסיים תכף. בסדר. כי את יודעת למה? כי את הכישרון של הסיפורים של אבא שלך, יש גם לך. אמת. אחר כך, מה אני רוצה להגיד לך? פתחתי עסק. פתחתי מסעדה. די. כן. עזבתי את העבודה שלי, שהייתי עובדת בהם, ופתחתי מסעדה. איך קראו לה? היה לי בהתחלה במפרץ, והייתה לי שנה אחת גלידת אלחנן. ואחר כך אספתי כסף, וקניתי ברחוב הרצל. והיה לי ברחוב הרצל מסעדה. קראו לה הרצל 24. איזה אוכל? קראו לה מטעמים. היה הכל. מה שאתה רוצה, גם מזרחי וגם זה. אבל הייתי נכנסת לעבודה ב8 בבוקר, יוצאת ב3 בלילה. וואו. שמחה, מה הדבר שהכי חשוב לך להעביר מסר לילדים ולנכדים שלך? ולנינים? נינים ונכדים. יש לי 9 נכדים. ויש לי, לאריה עכשיו יש 13 נכדים, וליונה יש 5 נכדים. אז מה הדבר הכי חשוב? 6 נכדים עכשיו. יש לה תינוק. מה הדבר שהכי חשוב לך להגיד להם? סבלנות, ובן אדם לא מת מעבודה קשה. ואני רציתי רק אבל שילמדו. ושיהיה להם כל אחד מקצוע. אבל היא למדה, אריה למד תקופה בפנימייה צבאית. למד. אבי לא אהב את הצבא, אבל עשה את הצבא. הוא היה אומר לי, אני עושה את הצבא רק בשבילך. אני אומרת לו, אז אני מבסוטית שאתה עושה בשבילי. אבל לא חשוב, יבוא יום תראה שעשית בשבילך.